הוא מגיע. הכוכב מגיע. כמו שהקדוש ברוך הוא הבטיח, וכמו שכתוב בכתובים, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, מקיים את הבטחתו. תסתכלו ביוטיוב, יש עכשיו יצא חדש, דרך הרב שמביא את הטבלה, קוראים לסרטון אסטרואיד, איום אסטרואיד, נובירו, שצריך להגיע עכשיו, עכשיו צריך להגיע. תסתכלו ביוטיוב. דרך כוכב מיעקב, הקדוש ברוך הוא מביא את הכוכב הזה בשביל לשלם לגויים את כל מה שהם עשו לעם ישראל. כל שונאי ישראל, הגיע הסוף שלכם, נגמר הסיפור. דרך כוכב מיעקב מגיע. וזה גם בשבילנו, אנחנו נגיד לנו, כי תבוא, מי יבוא? יבוא דרך כוכב מיעקב, הכוכב הזה צריך להגיע. מי שירצה את השם יתברך, ראה אנוכי נותן לפניכם ברכה וקללה. בפרשה שלנו, פרשת כי תבוא אל הארץ, בפרשה יש 98 קללות. 98 קללות כתובות בתורה, הקדוש ברוך הוא לא צוחק עם אף אחד. מי שיעשה תשובה יציל את הנשמה שלו לנצח נצחים. זה אנשים צריכים להבין את זה, כי אנחנו כבר הגענו לסוף. מי שלא מאמין שיסתכל ביוטיוב, איום אסטרואיד, איך שמביא שם הרב שם את הטבלה, שזה צריך להגיע אוטוטו, ממש זה בימים הקרובים, ממש בימים הקרובים לפני שמסתיימת השנה. אני אומר את זה כי אנשים צריכים להבין, כי הקדוש ברוך הוא, כי תבוא אל הארץ, כשהוא מגיע אל הארץ, הכוכב הזה דרך כוכב מיעקב, אנשים צריכים להבין. מי שיהיה בצד של השם יתברך, הוא ינצל. מי שלא יהיה בצד של השם יתברך, הוא יאכל אותה. יפסיד פה את מלך המשיח, יפסיד פה לחיות פה, לראות תחיית המתים, לראות בית המקדש יורד משמיים, לחיות פה עם מלך המשיח 1000 שנה. מה אנשים רוצים להפסיד את כל זה? אנשים קצת מוח להבין דבר אחד. אנחנו נמצאים כבר בסוף של הסוף. מחשימם של כל אותם אלה שהביאו את התרבות של הגויים לעם ישראל והחטיאו את כל עם ישראל בכל הטומאות. החטיאו את עם ישראל, ועם ישראל כמעט 70-80% בכלל רחוק מאמצענו. צריכים להבין כולם, דרך כוכב מיעקב זה לא צחוק, זה הכוכב הזה מגיע. תסתכלו, פלנט איקס, מה מדברים על זה ומה הוא צריך להגיע. יש כמה סרטונים ביוטיוב, כמו המדען הזה שאומר מה עומד להיות, ואנשים לא מבינים, חושבים שהשם יתברך הלך ונעלם. זהו, הגיע הסוף, רבותיי, הגיע הסוף. כי תבוא, אנחנו בפרשה של כי תבוא אל הארץ. הכוכב הזה מגיע. יש גם 98 קללות בתוך הפרשה, אנשים צריכים להבין את זה, זה כבר לא צחוק. אפשר לדבר עד מחר, אבל אנשים צריכים להבין דבר אחד, הקדוש ברוך הוא בורא העולם, מביא סוף לעולם הזה. אנשים צריכים להבין דבר אחד, זה הכל. ואנחנו עם ישראל, עם קדוש לאלוהיך. כי לי בני ישראל עבדים, לא עבדים של העולם הזה ולא עבדים של הבלי העולם הזה, ולא של כסף ולא של גאווה מסריחה ולא של נשים ולא של תאוות ולא של אוכל ולא של כלום. כי לי בני ישראל עבדים. ואם אנשים לא יבינו את זה, אז חבל על הזמן, הם מסכנים את הנשמה שלהם לנצח נצחים. זה לא צחוק. כי תבוא אל הארץ, זה הפרשה הזאת לפני פרשת ניצבים. אתם ניצבים כולכם. ראש השנה מגיע, ואנחנו רוצים שכל עם ישראל ייכתב ויחתם לחיים טובים ולשלום. כי הכוכב הזה מגיע אוטוטו מגיע הכוכב הזה, שלא יעבדו עליכם בעיניים, כי זה מגיע וזה הסוף, נגמר. בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא עוד לפני ראש השנה יגאל אותנו, יגאל את עם ישראל, גאולת עולמים, אמן. ולא נצטרך לנסוע לאומן, יאומן יבוא לפה.
בעזרת השם, אמן כן יהי רצון. תגידו אמן, שבעזרת השם יהיה הדבר הזה באמת, שהקדוש ברוך הוא יגאל את עם ישראל מכל הבלגן הזה שהולך פה. מכל הבלגן הזה שהולך פה כבר אי אפשר להסתובב. אי אפשר ללכת ברחוב כבר. אתה לא יודע מי יבוא מאחוריך. עם ישראל תתעוררו, כי זה כבר נגמר. נגמר. מי לא יציל את הנשמה שלו אכל אותה. אם אין אני לי, אם אני לא יציל את הנשמה שלי, אכלתי אותה. העולם הזה לא הפקרות. יש דין ויש דיין, יש פה בעל הבית. זה העולם שלו, נגמר הסיפור. כי תבוא אל הארץ, זה הפרשה שלנו. הפרשת בשבת שנקרא כי תבוא אל הארץ. איזה ארץ? או שתביא ביקורים, או שיש שם 98 כללות. זה כל אחד ואחד ביד שלו. שיעשה חשבון נפש, חודש אלול, אני לדודי ודודי לי. איזה שנה תיכתב עלינו, איזה שנה תיכתב עליכם. כל אחד צריך לעשות את החשבון נפש הזה. חודש הרחמים והסליחות, ביום ראש השנה, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, וכותב כל אחד ואחד מה יהיה איתו בשנה הבאה. כמה אנשים היו איתנו שנה שעברה, והיום כבר לא נמצאים פה. מי יזכה לראות פני משיח בעזרת השם? מי יזכה לראות פני משיח? מי יזכה לראות כל הגאולה של עם ישראל? מי יזכה לראות בית המקדש שיורד משמיים? מי יזכה לחיות פה עם כל הצדיקים, עם כל עם ישראל? אנשים צריכים לדעת את זה ולהבין. פרשת כי תבוא, היא באה להגיד לנו, כי תבוא אל הארץ. אני לא רב ולא צדיק ולא נעליים. אני מחפש להיות יהודי פשוט, יהודי כשר. יש לי את השם יתברך, יש את העצות של רבנו נחמן הביא לעולם. רבנו נחמן הביא לעולם איך להיות יהודי כשר. שיחה בינך לבין קונך תביא לך את הייעוד שלך. יש לך את התיקון הכללי, 10 מזמורים שיתקן לך את כל המערכת שלך, את כל 10 הספירות שלך. מכף רגל ועד ראש. יש לך את העצה לדון את כל העולם לכף זכות, להתפלל על האחים שלנו, על האחיות שלנו, על האחיינים, על האחייניות, שהעולם הזה יטעה אותם ושיקר אותם ומשקר את כולם. וצריכים להבין, הקדוש ברוך הוא מביא את הסוף.